תמות. מה המצב כלבים? כן, כלבים צייד. והיום... לכו עליו. What the fuck, man? ישראל! אין פה אף אחד, וואלה. הנה הוא הגיע. Cringe. יואו יואו יואו. Define עכשיו, לא ליפול, לא ליפול, אוקיי. זה כמו דרופר צריך להיות, אבל ההפך. אין בעיה. פאק. אתה כאילו אם בדרופר אתה צריך ליפול, אז פה אתה צריך לא ליפול. What the fuck, man? אני הולך לעשות את זה עוד פעם. לא? די, זה כיף, ידעתי. לא אתה באמצע סרטון. מה? מה הסטרים? צלמו מהילדים מפגרים שבשיחה עם חברים שלי. אין לך זכות, מפגרים ינרדי. שכלי. כן, מישהו מדברת. היא מחשיבה את עצמה כלב וקוראת לנו מה זה ווינצ'ות? בייסיקלי, כן. קריסטל לא טימי. לא, חלאס עם הקריסטל. בוא נעשה משהו אחר. אני צדקתי. ספליף יכול להיות אופציה מעניינת, גם סומו. אבל סתם מטרימים את משחקים נועה מפגרים. Prerosuso turbo רציתי tremila. סקייבוס. La la la. כמובן. הבנתי שני אנשים כרגע. אוקיי, אני מוכן. למה? יאללה, תבשל אותנו. תאכל פיק. כבד. לא, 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 איזה לא, בנאי לא, גם. לא, לא, לא. יש לי עוד סטייל בלוקים, לא יודעת שיש לי 2 בכלל. לא. מישהו פה ששם ספיד זה... די, כזה להתקדם כבר. יש לי כאן בצד ביד השני, לא שמתי לב. אני לא מבין למה זה לא... הסנובול לא עושים כלום. מה? הוא הרג עכשיו 2 מהחברים שלו. טוב, אז אני חייב ללכת. אתה יכול לשאול אותי שאלה בטח. הנה הוא דיבר עליי. למה? זה לא עושה כלום, תבינו את זה, יש כאן איזה באג, אני ואני עליי לא לעשות את זה. עכשיו. לא, הוא ברח לי. הוא איתי בקבוצה. לא, אני לא הולך ליפול, אני מקווה מאוד. גם ספיד זה היה מיותר, כי אנחנו אפילו במיד. יש לי כאן בצד ביד השני. איך, מה זה השיט הזה? אני לא מבין למה זה לא, הסנובול לא עושים כלום. מה? הוא הרג עכשיו 2 מהחברים שלו. אתה יכול לשאול אותי שאלה בטח. בוטים על אנשים, לא, בוטים על אנשים. אותי על ההתחלה. בוא לפה, שלב שינה אותו, זה אוכל 3 קריטים, עוד זה אוכל 3 קריטים. לברוח. איך לא הרגו אותי? את זה אני לא מבינה. אין מושג מה אני עושה כאן. תודה רבה אחי שהושבת על הערוץ. עוד וואן שוט. לא, נתקע לי, אני מת. שאנשים התחיל המשחק. אני מת, אני שפרץ קדימה. וואו, באמת שאני חייב להחליף כבר מחשב, אוקיי, יופי. מסקי, לא, אני איתך. אריל קינג הרג אותי. אריל קינג אתה כאן בלילה? אני מת. תני לב. אריל קינג. אני לא שמעתי, נתקע לי הכל. טוב, אני לא יודע. אני אגלה את זה אולי עוד מעט. אחרי זה להגיד לי שהוא פה. זה כבר מחשב, אני הולכת בכל כספי שלי, אני רוצה מחשב חדש. וואי, שנייה, אני בא. אנחנו 9 לייקים צ'אט. 11 לייקים. וואי, דאבל. בואו נגיע ל-14 לייקים, אני מאמין שאפשר. בהחלט מאמין.